זה מדהים כמה תגמול ולו הקטן ביותר גורם לאנשים לשים תשומת לב על משהו. כשאתם רוצים שמשהו יבוצע בעסק, זה לא מספיק לבקש. מישהו פעם אמר לי, מנכ"ל של חברה מאוד גדולה, משפט שבאותו זמן זעזע אותי. זה היה נשמע לי אפילו משפט קצת לא נעים. אמר לי, אלעד, עובדים חושבים דרך הכיס. והאמת שהוא לא היה רחוק מלהיות צודק, רק היה צריך לנסח את זה טיפה אחרת. כשאתה רוצה שהעובד שלך יעשה משהו נוסף למה שהוא רגיל, אתה צריך לשים את תשומת הלב שלו על הדבר הזה. עכשיו, ביום יום יש לו כל כך הרבה מטלות, בקשות ממך, בקשות מהחברים שלו לעבודה, בקשות מהלקוחות שלו, שלחשוב על עוד משהו באמת שקשה. אז איך אתה שם לו את תשומת לב על זה? אתה מייצר איזשהו משחק, אתה מייצר איזשהו תגמול. עכשיו, תגמול יכול להיות תגמול אישי, תגמול קבוצתי, ויכול להיות תגמול שהוא תקציב רווחה. בסרטון הבא או בסרטונים הבאים אני אתן לכם כמה טיפים על שיטות תגמול. אבל קודם אני רוצה להתרכז בזה שכשאתם רוצים שמשהו נוסף יתבצע, אתם קודם כל צריכים להיות מסוגלים לתת לו את התשומת לב כדי שהעובדים שלכם ייתנו לו תשומת לב. ואם לא תעשו את זה, אל תצפו לעוד ביצוע, זה הסיבה לאכזבה שלכם, לכעס שלכם. אם זה לא יקרה, אתם לא תקבלו את מה שרציתם. אז אם אתם רוצים לראות שיטות תגמול, תעברו לסרטונים הבאים, או תעשו לנו פולו על העמוד, או תיכנסו ליוטיוב, יכול להיות שזה עלה כבר שם, חפשו יוץ עסקי ותעשו פולו על העמוד. יאללה, ביי ביי.